ברוכים הבאים לכולם, אנחנו נכנסים לתוך הדברים העמוקים בפרקי, נסגור, בפרקי אבות. פרקי אבות. הרבנים, תראו, בודדות המשניות שהן כתובות בלשון ארמית, ולא בעברית. בדרך כלל הכל כתוב בעברית, בעברית. הכל כתוב בעברית, שימו לב, תבדקו, 99% כתוב בעברית. יש מעט משניות שכתובות בארמית. כגון המשנה בפרק א', משנה י' ג' מסרת אבות. כתובה בארמית. מה זה המילים בארמית? נגד שמה עבד שמה, עודלה מוסיף יסיף, עודלה יליף כתלה חייב, עוד השתמש בתגה חלף. הכל בארמית. למה לא בעברית? למה לא היה אפשר לכתוב את אותם מילים בעברית? הרי אם המטרה של המשנה, שכל אדם ואדם בעולם שנמצא, בכל מקום שהוא לא יהיה, שהוא יבין את הרמז, את המוסר השכל שיוצא מהמשנה, שיכתבו את זה בעברית, שידברו בעברית, למה זה כתוב בארמית? מכאן למדתי יסוד עצום וגדול מאוד. מה היסוד? היסוד הוא כזה. אם אדם לא יבין אותך, עדיף לא להגיד. ועד רבה, לא רק שעדיף לא להגיד, גם לפעמים הוא חובה לא להגיד. למה? כי ברגע שהוא ידע את האמת והוא לא יעשה, אז הוא נקרא שהוא עושה במזיד, כי הוא יודע שעשו והוא עושה. ורבותינו אמרו, מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. לכן אל תגיד לו. אבל אם יש סיכוי שהוא יקבל, תגיד לו. והיות ואת הדברים האלו, עמי הארץ, ואנשים בלי הרבה תורה, הם לא יבינו, לכן המשנה אמרה, לכתוב את זה בארמית, שרק אלה שיש להם מוח בקודקודם, והבנה של תורה, הם יבינו את זה. כך חידשתי בסייעתא דשמיא. לכן בארמית. לכן ראיתי רמז לחידוש הזה בכמה מפרשים. עכשיו, מה הביאור של המילים באנגלית? מה הביאור? בואו נראה. נגד שמה, עבד שמה. איי, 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 פרק א' משנה י' ג'. מה זה נגד שמה, עבד שמה? מה זה הפירוש של המילים האלו? מדהים. אם אתה רוצה נגד בלשון לגדל, אם אתה רוצה לגדל את השם שלך, עבד שמה, דע לך, השם שלך יאבד בסוף. נגד שמה, עבד שמה, השם שלך יאבד. כלומר, אתה רוצה לגדל את עצמך, אני ואני ואני ואני. כל דיבור, כל עשייה, כל הליכה, כל מעשה, הכל זה שיראו אותי, ישמעו אותי, יגידו עליי, ידברו עליי, יסתכלו עליי. תמיד אני ואני. נגד שמה זה מלשון נגיד. מה זה נגיד? יש בארצות הברית. לא רק, זה בכל העולם. הרבה שהם תומכי תורה, מחזיקים ישיבות וכל, איך נקראים? נגיד, נגיד. כך אחינו בני אשכנז, הם רגילים להגיד להם, נגיד. מה זה נגיד? מלשון מה? נגיד אותו, חשיבות. נגד שמה! הוא רוצה להיות חשוב בשם שלו, אני ואני ואני. מבטיחה לך המשנה, עבד שמה, השם שלך יאבד. ההפך, מה שאתה רוצה יהיה לך. נגיד בנק ישראל. שנאמר, הרודף אחר הכבוד, כבוד בורח. בורח. נגד שמה, אדם שהוא עם השם שלו, מגדל אותו ואוסיף, עבד, הוא יאבד מן העולם, לא יעזור, יאבד. יאבד. כלל. יאבד מן העולם. ונראה לי שאפשר לראות את זה כבדברים שבשגרה, הדבר הזה. זה דבר ראשון של המשנה. לכן, אם נגזר על האדם לגדול ולהצליח, לא משנה מה הוא יעשה, לא משנה איפה הוא יהיה, לא משנה מתי הוא יהיה, לא משנה במה הוא יתעסק, הוא יגדל. כי נגזר עליו. הרבנים היקרים, המקור של הכל זה, הגמרא במסכת יומא. דף, למד ג' למד א', וזה לשונה. אומרת הגמרא, על מקומך יושיבוך, ובשמך יקראוך, ומשלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במה שמוכן לך, ולא אפילו כמלוא נימה. מה זה על מקומך יושיבוך? לא משנה כמה קורות חיים תשלח, לא משנה כמה פרוטקציה תפעיל, לא משנה כמה קשרים יהיה לך, עם ראשי עיר, עם אגף תכנון ובנייה, לאשר לך תמ"א 38 בגג ובקרקעות, לא משנה כלום.
על מקומך ושיבוך, לא משנה כלום. תראה הרב, תוך 5 שנים עשיתי 10 תמות בירושלים. מה זה, הישג אדיר, זה מה זה? אדם לקח לו תמה אחת, 8-10 שנים להשיג, אם בכלל. עשה 5! עשה 10 תמות ב10 שנים! אז זה הישג נורא. טוב, כמה הרווחת אחרי, אני אומר לו, כמה הרווחת אחרי כל 10 תמות? כמה הרווחת למשכלה? כמה יש לך בכיס? אחרי הכל, כמה? אומר לי, לא היו כאלה שפשטו רגל והפסדת, כמה למשכלה הרווחת? אמרתי לו. הוא אומר לי, 3 מיליון ב10 שנים. מה זאת אומרת? זה סכום מכובד מאוד, מאוד. מה השאלה? אמרתי, אבל אם לא היית עושה 10 תמות, היית עושה 5 תמות. הוא אומר לי, סיכוי שאתה מרוויח אותו דבר, כי בדיוק 5 הפסדתי. כלומר, לא יעזור כלום, על מקומך ישיבוך. לא יעזור כלום. באותו מקום שהיית אמור לשבת ולהיות, אתה תהיה. לא משנה מה תעשה ואיך תעשה. שלא ישתמע טעות. בוודאי שאני אשתדל שימול כן צריך. בוודאי, זה מינימלי. זה חובת ההשתדלות. כמו שאדם על פי ההלכה חייב ללכת לרופא, מתי שהוא לא מרגיש טוב. כתוב, ורפא ירפא, שניתנה רשות לרופא לרפא. הוא לא יכול לזלזל בעצמו. יש חובת השתדלות. אבל לחשוב שאם אני אעשה עוד ועוד, זה מה שיביא לי את העושר ואת הפרנסה הגדולה ביותר שיש, לא נראה לי. אולי כן, אבל לא נראה לי. אז על מקומך יושיבוך, או בשמך יקראוך. מה, הנה, מאור, ככה נחידשתי בסייעתא דשמיא. מה זה המילים בשמך יקראוך? אני רוצה שיקראו לי הנגיד הגדול, והרב החשוב, והמנהל היקר, וכן הלאה. דרך אגב, לא, בשמך יקראוך. כמו שבעולם גזר את השם שלך, כך בדיוק יקראו לך. אם נגזר שתואר הנגיד ותואר הרב לא יהיה, אז לא יהיה לך תואר, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. אותו תואר שכתוב שיהיה לך, יהיה לך, בשמך יקראוך. לא יעזור כלום. הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. זה כלל. תראו, אני יכול להקשות קושייה. ראינו מו עינינו, שהרבה מאוד אנשים שנדבקו במידת הענבה שלהם, ברחו, אני יכול להעיד על כמה אישית שגדלתי איתם בבית ישראל, ליד מאה שערים שם, ליד מוסיוף. אישית, תלמידי חכמים, חלקם חיים עד היום, תלמידי חכמים עצומים, גאוני עולם. אם היה להם מסחרה, אני קורא לזה, מסביבם, אז היו עושים מהם היום הרב הגאון הגדול, גדול דור. גשם אנשים צנועים, אף אחד לא מכיר אותם. הם מתמודדים אפילו עם קשיים. אבל כתוב הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. הנה, אין להם כבוד. מפורש. אין להם. עד רבה יש להם צרות. והם אנשים באמת גדולים ועד. אז כמה תירוצים? תירוץ ראשון. תירוץ ראשון. שברוע העולם גוזר על מישהו שלא יגדל? אז הוא לא יגדל, לא יעזור כלום. שברוע העולם גוזר על מישהו, תפקידך להיות צנוע. לא מפורסם, לא ידוע. אז הוא לא יהיה גדול, הוא לא יהיה מפורסם. נקודה. כך נגזר עליו שהוא לא יהיה מפורסם. אבל, מה זה הכבוד רודף אחריו? מי אמר שזה כבוד המדומה של העולם שלנו? מי אמר שזה הכבוד ה... בא אליי אתמול בלילה מישהו לכאן. הוא נכנס אליי ב-11:30 בלילה. אתמול! כזה הוא נכנס בלילה. יהודי מקטמון. לא משנה, הגיע אליי. אז אמרתי לו כמה דברים שנראה לי, אמרתי לו, כל החברים, הכמויות חברים שיש מסביבך, אף אחד לא אמיתי. אמרתי לו, כל העשרות חברים שעוטפים אותך כל היום, דע לך, הכל, זה מן השפה ולחוץ. אמרתי לו, תבדוק. אומר לי, רפלמן, כמה אתה צודק? אומר לי, ראיתי את זה בחוש בתקופה האחרונה. זה כבוד מדומה. מדומה הדבר הזה. מה שאמרו רבותינו, בורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו, איזה כבוד מדובר? כבוד אמיתי וכבוד חכמים ינחלו. כבוד של מצוות, כבוד של תורה, כבוד של בורא עולם, כבוד של העולם האמת. לא כבוד המדומה של העולם הזה. מה שרבותינו אמרו זה אמת לאמיתה, ושום דבר הוא לא שקר. הכל זה יתקיים, ואם לא יתקיים, הוא יתקיים עוד מעט, לא יעזור כלום, זה אמת לאמיתה, הכל זה אמת לאמיתה. הכל זה אמת לאמיתה. נגד שמה, אתה רוצה להגיד את השם, להיות נגיד בשם, להיות מפורסם? אומרת לך המשנה, אין חצי ואין, עבד שמה, השם יאבד לך. השם הטוב שאתה רוצה לא יתקיים. אם כן, למה אמרו את זה בארמית? אתה יודע למה? כי אם תגיד לי זה למישהו, תשמע, מה אתה לוקח משרד יחסי ציבור? מה אתה לוקח פרסומות? מה אתה לוקח זה? תעזב אותך, אומרת, מה יוגד לך? הוא לא יבין אותך! הוא לא יבין אותך, כי זה העולם היום! לכן, עדיף שאל תגיד לו, כי הוא לא ישמע! אל תגיד לו, הוא לא ישמע לך בכלל! לכן, זה כתוב בארמית משל ולא בעברית. אבל מה הקטע השני של המשנה? קטע ממש מפחיד, אני קורא לזה.
הוא דלה מוסיף יוסף. מה זה הוא דלה מוסיף יוסף? טוב לי, תעזוב אותי הרב, טוב לי מה שלמדתי עד לפני שנתיים, למדתי מסכת אחת במשניות, אני יודע, פרשה אחת בתורה די, אל תביא לי עוד, מספיק לי, לא צריך יותר מדי, תגיד, למה בעבודה, בעסקים, אתה אומר, לא צריך עוד ועוד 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 ועוד? טוב, שמגיע לתורה, לא, לא צריך, לא צריך, מה קרה? למה? למה זה ככה? למה? כאן צריך, מה קרה פתאום, מה ההבדל? למה זה ככה? למה זה ככה? הוא אומר, זה מפחיד מה שאומרת המשנה, מפחיד. הוא דלה מוסיף, מי שלא מוסיף לעצמו עוד תורה, הוא לא רוצה ללמוד עוד ועוד, יסיף. מה זה יסיף? הוא ימות, יתאסף מן העולם. מפחיד. ציבור יקר למדין, דבר מדהים מהמשנה הזו. לעולם אל תישאר במשבצת שלך, לעולם. אל תישאר במשבצת, לעולם אל תישאר. תמיד תוסיף עוד ועוד. אגב, זה גם דעתי האישית, גם בענייני עסקים. גם בענייני עבודה בחיים, אל תישאר ב-400 שלך, זה לא טוב, זה לא בריא לחיים. יש לך זמן פנוי, אתה מרגיש שאתה עוד בכוחך, אתה עוד עם מוטיבציה וזמן והכל, תנסה לפתח את העסק שלך. לא במובן השלילי של התאווה, אני רוצה עוד ועוד, לא, לא, תפתח. מאוד בריא לאדם בחיים שלו, שתמיד הוא מוסיף והולך, הוא בעלייה, תמיד, לא משנה. זה כלל בחיים. ברגע שהוא נמצא במקום שלו והוא לא רוצה לגדול, אז הוא מצמצם את הברכה שלו של בורא עולם, זה כלל. בורא עולם שלח לך ברכה! תן את הברכה הזו לעוד מקומות. מה שנגזר תקבל זה לא משנה, אבל תתפתח, תמיד תהיה במצב של התעסקות בעלייה, זה דבר שהוא מאוד חשוב. וכאן מדובר על דברים, רוחניים, תוסיף עוד תורה. ודלה מוסיף! מי שלא מוסיף תורה! מספיק לי מה שיש לי, די, לא רוצה יותר, לא מספיק, לא רוצה יותר. יוסף, השם ישמור, יתאסף מן העולם, השם ישמור. מספיק לי שיעור תורה פעם בשבוע. לא, אני מגיע ביום חמישי בלילה, לא רוצה, עוד מספיק לי, אין לי. תגיד לי, אתה עסוק כל ערב, מותר לך, אתה צודק. מי יכול לדון אותך? יש לך 6 ילדים קטנים בבית, כולם צריך להחליף להם טיטול, לקלח אותם כל לילה ולהשכיב אותם. אשתך לא יכולה, אתה 3 ילדים, מי 3 ילדים? אתה צודק, אתה עסוק ערב ערב, אתה צודק, אין חולק, אתה צודק. אבל מה עם תורה? התורה שעה מהעבודה, בוא לתורה. הכל, לא, הכל קודם לתורה, העבודה, הבית, האוכל, הטיולים, החתונות בלילה, הכל קודם. מה עם התורה? למה היא בעדיפות אחרונה? אני לא צוחק. אדם הוא יהודי, במה אתה יהודי? במה אתה יהודי? אתה עובד בשביל לאכול, ואתה אוכל בשביל לעזור בבית, ואתה עוזר בבית בשביל לישון. ואתה ישן בשביל לעבוד למחרת, ואתה עובד בשביל לאכול, ואתה אוכל בשביל לעזור בבית, ואתה עוזר בשביל לישון. ואתה יושן בשביל לעבוד, וכן הלאה, חוזר חלילה. תגיד לי, ברור העולם הביא את היהודי לעולם הזה בשביל שיעבוד ויוכל וזהו? מה תגיד לי, אביאל? ברור העולם הביא את היהודי לכם, מה, שיתעסק רק בחומר? רק בחומר. זהו, זו המטרה של ברור העולם. ברור העולם ברא את כל העולם המדהים והענק והגדול והעצום הזה. מה, בשביל זה? שיתעסק רק בזה? בוודאי שלא. אם לא בריתי יומם ולילה, תראו, אני חייב להגיד לכם איזה משהו אישי. באמת, חייב. אני לא רציתי להגיד את זה, אני אגיד את זה. אני חייב להגיד לכם משהו אישי. חייב, חייב. יצאתי היום אחר הצהריים מהשיעור שמסרתי בישיבה. איפה? ביד בנימין, יש לי ישיבה ביד בנימין, ליד אשדוד. שיעור, יצאתי משם היום. תשמעו אותו, אני אגיד את זה. אני יוצא מהישיבה, יוצא מהיישוב יד בנימין, מה אני רואה? כמה חיילים עם תיקים עליהם, ועם נשקים, ונראים כאיזה מלוכלכים ממש, עוצרים טרמפים. דעו לכם, אני לא יכולתי לא לעצור, מבטיח לכם. לא יכולתי, הרגשתי כל כך... הרגשתי שמשהו מיוחד, לא יודע, משהו שאומר לי, תעצור מיד. ישר עצרתי בצד. אמרתי, בוא, בבקשה תעלו. איפה אתם צריכים? מודיעין. ככה אמרו לי. אמרתי, תראו, אני עוד התפללתי בינך וערבית, יש לי שיעור, חייב להגיע דחוף לירושלים. תסכימו לרדת בלטרון? אמרו לי, מה בוודאי, זה מצוין בשבילנו. העליתי אותם, תשמעו טוב, מבטיח לכם. איפה אתם? אמרתי, יצאנו עכשיו, היום מרפיח, עכשיו מרפיח. וואו. אמרו לי, זה קרה, עכשיו. אמרו לי, 30 יום לא נגענו במקלחת. ישנו בתוך הכלים הצבאיים שלנו, אפילו לא בתוך דירה שהם תפסו שם, כי הם עוד לא השתלטו שם על האזור מספיק, בכדי שהכל יהיה מוגד. אמרו לי, אנחנו ישנים 30 יום, בקושי בלילה בתוך ה... הוא אמר את השם של המה, של ה... לא משנה, שם של המה. נגמש. משהו כזה, דבורה, דבורנית, משהו כזה.
משהו כזה, בפנים. תשמעו טוב, משהו מדהים. אמרתי, בואו עולם, תן לי, יש לי משהו באוטו להביא להם לאכול. אז בדיוק היה לי איזה משהו מסטיק, חבילת מסטיקים. אמרתם, קחו תברכו. לא תאמינו, איך הם בירכו. עכשיו, מה הם אומרים לי שלושתם? לא תאמינו, מה אומרים לי? אומרים לי, אנחנו בטוחים שאנחנו לפני מלחמת גוג ומגוג, שכבר יבוא משיח, צדקנו. עכשיו, משהו כזה אמיתי, אמרתם, בואו נעלמים. אתם 30 יום לא טעמתם מסטיק, 30 יום. לא ראיתם אור יום. עכשיו, הם פתחו פעם ראשונה את החדשות בטלפון שלהם. מה? יש בלגן כזה בצפון? לא ידענו. מה? באמת לא ידענו. דרך אגב, אני בירכתי אותם באוטו, אמרתי להם, תשמעו, אתם כל כך מוסרים נפש, כל כך אכפת לכם, אתם כל כך מוכנים למות! למען מה? מה יתנו לכם? אתם יכולים למקומות מסוימים, כסוף, מה? למען ארץ ישראל וקדושת ארץ ישראל והעם היהודי. אז בקיצור, ראיתי אצלם את היראת שם, דו לכם, את היראת שמיים, לא האמנתי. איך הם מברכים שהכל יהיה בדברו, ואיך אומרים לי, ברוך השם, הכל לטובה, מה שעושה בו העולם. תשמע, לא, אני לא צוחק איתכם. אני התרגשתי מזה. אדם כזה אמור להגיע מותש ונמאס לו, רוצה פתאום פינוקים, רוצה כיופים, רוצה זה. פתאום אותה שמחפשים פתאום תורה, לשמוע דבר תורה, לשמוע זה. תשמע, אני התחזקתי מזה. זה בדיוק מה שהמשנה אומרת. מי שמוסיף, ברור עליו יוסיף לו. כנראה שהם היו שם, הם הרגישו את הרקנות מול הערבים האלו, במקומות האלו, עם כל התומעה שיש שם, אז הנפש שלהם הייתה צמאה, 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 צמאה. אבל אם אתה לא מוסיף תורה, לא, אומר, זה סכנה, יוסף, דו לכם, סכנה. הוא דלה מוסיף יוסף. הנה, מפורש יוסף. זה חמור, דו לכם, חמור. תן לי, אני מספיק למדתי לפני יומיים משהו קטן, מספיק לי, עד שבת אני לא רוצה ללמוד. תן לי, שבוע בשבועות, אני בלילה כבר ילמד קצת. אבל תוסיף, ממש לא הוסיף עוד. למה אתה מוכן בהכל להוסיף? עוד בגד ועוד אוכל ועוד, הכל להוסיף. שמגיע לתורה, לא, תן לי לעצור כאן מספיק לי. למה? אומרת המשנה, עוד אלה מוסיף, אם אתה לא רוצה להוסיף, יסף, השם ישמור ויציל, סכנה שאפשר. עכשיו, תראו את ההמשך. הוא דלה יליף כתלה חייב. מה זה הוא דלה יליף? הוא דלה יליף, לא רק ש... זה לא שהוא לא רוצה להוסיף. הוא בכלל לא רוצה ללמוד. אז כתלה חייב. מה זה, מה זה כתלה? מוות. כתילה. סכנה. סכנה הדבר הזה. סכנה. אחי ורעי היקרים, אדם צריך לדעת. חמצן של היהודי זו התורה. הוא לא צוחק ככה, זה התורה. לולא זה, אין אדם חמצן, ככה אדם צריך להרגיש. שנאמר, אדם כי ימות באוהל. איזה אוהל מדובר? אוהלה של תורה. אוהלה של תורה. טוב, אל תהיה עכשיו אדמור, קשה לך, אל תהיה אדמור, בסדר? אבל אתה קשור לתורה. איך אמר לי מור אבי פעם אחת שבא לבקר מישהו בשערי צדק? אמר לי, מאיר, שאני לומד תוספות, זה מה שנותן לי את החיים שלי ומציל אותי. אמר לי, אם לא היה לי את התוספות בגמרא, הייתי מזמן מסכן. ככה אמר לי מפורש מור אבי. ראית את זה על עצמו, ראית את זה עליו. כשהוא רואה, זה פתאום הוא מקבל חיים חדשים. אדם כך צריך להרגיש. אין עם ישראל אומה, אלא בתורתה. אין ישראל אומה אלא בתורתה. בית שאין בו תורה, זה בית מסכן, סליחה שאני אומר, זה בית מסכן. הכל יש. הבעל מפנק בבית. נותן לילדים שלו קרונפלקס, ברנפלקס, שוגי, אוגי, הכל, כלום לא מחסר בבית. כלום! אשתו מה שתראה, יש לה כרטיס אשראי אישי. ככה אמר לי את זה מישהו אתמול, אתמול שהגיע לכאן אתמול, הוא היה ראשון בקבלת קהל, אמר לי, הרב פלבני, אני נותן את המשכורת, תשמעו אותו ככה, הוא אמר לי, אני מוכן הרב, תצילי את המשפחה שלי. אני עכשיו אומר לך כאן, הכל נותן לי אשתי, הדירה תהיה רק על שמה. כל המשכורת שלי תעבור רק אליה. שהיא תיתן לי רק 500 שקל, שיהיה לי דמי כיס, אם אני אהיה רעב בדרך כלל איזה משהו. כמובן נפרש. אומר לי, הכל ניתן לה. רק שהיא לא תעזוב אותי, היא רוצה לעזוב אותו עכשיו. אמרתי לו, חכם עיניו בראשו. ציירת אותה, עשית דברים אחרי הגב שלה, הכל פעלת. היית בטוח, היא תמימה, תוותר לי, תעלים לי. אמרתי לו, זה לא עולם של לפני 30 שנה. תפעל בחוכמה. מראש היית עושה את הכל בחוכמה, הכל בשיתוף פעולה. מראש היית בא, מדבר בצורה נעימה, לא להרגיש אדם גס רוח. אמרתי לו, נזכרת מאוחר מדי, תתפלל להשם שיעשה לך נס, אמרתי לו. הוא אומר לי, הכל, תראו מה זה, דירה שאם שהוא הביאה לו על שמו, הכל מוכן לתת, הוא אומר לי, הכל מוכן. והוא רועד מסכן, רק שלא תעזוב אותו. יש לו שבעה ילדים קטנים בבית. מה אתה רואה מכאן?
אדם יקנה לילדים שלו את הכל, יפנק את הבית שלו, הכל הכל ייתן. תגיד לי, מה עם חמצן רוחני? זה לא צריך בבית. פתאום אבא נכנס, אומר לילדים שלו, נפגעתם, פגעו בכם בבית הספר? לא משנה, תעבירו, כתוב בתורה, מי שמעביר, ברור העולם גם מוכל לו. הילדים שלך גדלים עם עקרונות, עם יסודות לחיים, תגיד להם את הדברים האלו. למה את זה אתה לא אומר לילדים שלך? למה לא? אבא, אני רוצה שנייה תקנה לי, ישר קונה לו. בוא נצא לטיול, ישר רוצים לטיול. ישר הולכים. עכשיו נגע, פתאום לתורה אין לו סבלנות, אין לו כוח, קשה לו, עייף, אין לו מצב רוח. למה זה ככה? שימון, דלה מוסיף יוסף! ויצר המשקיע את כל כוחו, איפה? בדברים שהם הכי חשובים. הוא דלה יליף, השם ישמור, קטלה חייו. פר מינם. קטלה חייו, אני אגיד לכם, סכנת נפשות. מפורש כתוב את זה, הנה מפורש. מפורש. קטלה חייו. מפורש. מסיים את המשנה ואומרת, הוא דהשתמש בתגה חלף. מה זה בתגה? בכתרה, בכתרה של תורה. מה זה משתמש? לא, כתוב בתורה שמותר, תעזוב. סליחה, אתה משקר, איפה כתוב שמותר? הוא מנסה להתיר לעצמו את מה שהוא אוכל, כל מיני מסעדות שהן לא קשרות והכל. לא, מה שכתוב בהלכה, מדובר על הבהמות לפני 50 שנה, זה לא על הבהמות של היום. הדור ישתנה, מותר להדליק את החשמל, למה? אגב, זו טענה שכתוב, כן, לא, אני לא אומר את זה סתם, למה? כי זה מלדים. לפני 20 שנה מה היה איזה נורות? עם ניצוץ, עם אבקה כזו. ניצוץ שנדלק. זה נקרא בערה מן התורה. כאן זה לד. אז הוא אומר לי, אם זה לד, זה לא ניצוץ שנדלק. אז לא, כתוב לא תבערו אש בכל מושבותכם. כאן זה לא נקרא לבער אש. זה לד, זה זרם. כמו בטריה, זה דרבנן, מותר להדליק את זה בשבת. ככה רוצה להגיד. זה נקרא תובל ושרץ בידו. לוקח את התורה ומעקם אותה. להשתמש בתגה. או של צערנו הוא הולך, מרמה אנשים, בוא אני אתן לך ברכה. עושה עוצם, אתה מכיר את האנשים האלו? מהו? נמצאים הרבה בכותל, כל מיני כקברות צדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. בוא אני אתן לך ברכה, אדם, חוץ מכבודך, מעשן כל מיני דברים ביום, שותה בלי סוף שתייה חריפה, הוא חי בהפקרות שם בכנרת והכל. מגיע פתאום לקברות צדיקים, שם ציציות בחור, שם כיפה גדולה עליו, בוא אני אתן, מחלק לאנשים סרט אדום, בוא אני אתן לך ברכה. די השתמש בתגה, משתמש בשם התורה לעשות כסף. עושה חילול השם נורא, חי חייף, קירות נוראים. משתמש בתורה לצורך האינטרס האישי שלו, חלף, הוא יחלוף מן העולם. זה לא אני אומר, זה המשנה אומרת. אתה נקרא מבזה את בורא עולם, אתה עושה חילול השם נורא. בורא עולם כל כולו קודש קודשים נקי מכל רבב. ונקים מכל אינטרס ושיקול אישי. אתה לוקח את ברור עולם למקומות שליליים. מי יתיר לך? מי יתיר לך? בוא אליו לייעוץ, לך אליו לקבל ברכה. מי זה הבן אדם הזה? תשמע, הוא ככה וככה, אל תשאל. אתה מגיע אליו, רואה פתאום שומרי ראש, פתאום משרד, פתאום כזה זה אדמור יושב לך, זה חכם עם גלימה יושב לך, בוא. תגיד, אתה בכלל בדקת אחריו מי זה? אבל הוא עושה רושם. כי היום אנשים אוהבים רושם, אז אנשים נקנים, אתה בדקת אם יחל יש לו עירת שמיים, אם יחל יש לו טהרה בפנים, איך הוא חי בבית שלו? איך אפשר ללכת לכל אחד היום? להשתמש בתגה, להשתמש בכתרה של תורה, לשם דברים שליליים ואינטרסים, חלף, הוא יחלוף מן העולם. יש ביור אחד שהוא עצמו יחלוף, יש ביור שני שבסוף יגלו את הדרך הקלוקלת שלו, ואז יהיה לו שם רע ובושות וביזיון. רק מסכנים מהאנשים שלבינתיים נפלו בדרך. הם מסכנים. משחי את פרקי האבות, הוא אדם מאושר בעולם. אם אדם חי כמו רבותינו במסכת אבות, אין אדם מאושר משל בעולם ממנו. אין! אין אדם מאושר בעולם. נגיד שמת, אתה רוצה לגדל את השם שלך, אבת שמת, השם שלך היה, הרודף אחרי הכבוד יד. הוא דלה מוסיף, אתה לא רוצה להוסיף תורה, עוד שהוא תורה בשבוע. עוד ללמוד עוד משהו. יאסף, הוא יאסף מן העולם, השם ישמור. הוא דלה יליף, אם הוא בכלל לא רוצה ללמוד תורה. תעזוב אותי, אני מספיק מה שלמדתי לפני שבועיים. אני ללמד עוד תורה? לא רוצה ללמד עוד תורה, למה אני ללמד עוד תורה? זה מפחיד. מפחיד מהמשנה. מה שהמשנה אומרת, דלה יליף. אם אתה לא לומד תורה, כתלה חייב.
בחיים אל תישאר מצומצם, בארבע עמות שלך, בחיים. תמיד תהיה מוסיף והולך, לומד עוד, מוסיף עוד, לומד עוד, מקבל עוד ידע. למה תלמיד חכם נקרא תלמיד חכם? כי למרות שהוא חכם, הוא גם תלמיד. תלמיד. מה זה תלמיד? לומד עוד ועוד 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 ועוד. אין עצירה מן התורה, ואין עצירה מהידע וההשכלה שאתה צריך לרכוש לעצמו בדברים האלו. תעשה את הכל אבל בלי ביזוי כבוד השם, להשתמש בתגח עליו. תשמור, מה שמגיע לך, אתה תקבל. אין ברור עולם מקפח, שכר, כל בריאה הוא בריאה. שמגיע תקבל. לא, בוא נעשה, בוא נגדול, בוא נעשות. זה לא יועיל לך כלום. מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון רמייה. אומרת המשנה הבאה. אם אין אני לי, משנה י' ד', הוא היה אומר, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אין מתי. הרבנים תראו, יש כאן פשט נפלא, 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 נפלא. אם אין אני לי, אם אין אני לי. מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? בואו תראו את ההסבר. הסבר נפלא. אם אין אני, מה זה אם אין אני? אני עשיתי, אני קניתי, אני הבאתי, אני יודע, אני אעשה. הכל אומר אני, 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 אני. גאווה! אומר הלל, וכשאני, אם אין אני, אם אין לך את האני, אם אין לך גאווה, אם אין אני, לי. אומר ברור עולם, אתה שייך לי. אני רוצה איתך. אני רוצה קשר איתך. זה פשוט שהסברתי בסיעת הנשמיה. אם אין אני, אם אין לך את האני, לי. אומר ברור עולם, אתה שייך לי. אבל יש גם דרגה שנייה. מי? לי. אתה גם שייך לי. מה זה מי? תגיד לי, עשית ככה וככה? כל הכבוד לך. מה אתה אומר לו? מי עשה? מי? אתה מתחמק! אתה גם לי. אם אין אני לי, מי לי? אבל וכשאני לעצמי. אבל אם אתה מייחס את כל האני לעצמך, רק אני עשיתי ורק אני יודע ורק אני, וכשאני לעצמי, מה אני? מה אתה שווה בעולם? מה האני שלך שווה? ברור עולם יכול תוך רגע להפיל לך את העסק. אתה מתגאה, אני. ברור עולם יכול תוך רגע לתת לך שכחה. את כל התורה שלמדת תשכח, כי אתה מתגאה. וכשאני לעצמי, אם האני שלך לעצמך, מה אני, מה האני שלך שווה, מה אתה? השם ישמור. כי רגע באפו, חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר רינה, ואומר לך בדמייך חיי. יודע מה יהיה? אתה מתגאה? עוד שנייה, אתה יודע מה יהיה איתך עוד שנייה? איך אתה מתגאה? אבל יש הסבר שנוסף. מה זה וכשאני לעצמי? הכל הוא שומר לעצמו. לא מוכן לעזור לאף אחד. כלום! תגיד, יש כאן מישהו שצריך את העזרה שלך. בוא תלמד אותו, בוא תגיד לו, בוא תעזור לו, בוא תקנה לו, לא משנה. למה הכל לעצמך אתה שומר? וכשאני לעצמי, אני רק דואג לעצמי, שלאשתי יהיה טוב, לילדים שלי יהיה טוב, לא אכפת לי מאף אחד אחר. תעזור, תגדל תורה, תתרום, תפתח, תעשה משהו. אומר בורא עולם, וכשאני לעצמי, אתה רק דואג לעצמך? מה? מה אתה שווה בעולם חוץ ממך? מה אני? ואם לא עכשיו, אם לא תשתנה עכשיו, אין מתי? אתה יודע מה יהיה איתך? שוב יום אחד לפני מיטתך כתוב. כי אדם לא יודע מה יהיה, מתי יהיה יום מיטתו. הסבר אחד, הסבר שני, שבורא עולם זיכה אותנו להסביר בסייעתא דשמיא. הסבר שני, אם אין אני לי, מי לי? אם אתה לא תעריך את עצמך, מי יעריך אותך? שמעון,
זה פשט שני שהסברתי. אם אין אני לי, אם אתה לא תאריך את האני שלך, אם לא תכיר את המעלות שבך, אם לא תכיר את הגדולה הרוחנית שבך, אם אין אני לי, מי לי? אף אחד לא יעריך אותך, מי יהיה איתך? כבר אני אסביר. וכשאני לעצמי, אם אתה מכיר את האני שלך, אתה מכיר את הערך שלך, מה אני? הכל יש לך, מה חסר לך? יש לך את האני, מה אני? מה חסר? אני, יש לך את האני שלך. אם ילד לא מכיר בבית הספר את ההצלחה שלו בלימודים, אין סיכוי שהוא יצליח. אם האבא לא אומר לבן שלו, תשמע איזה מבחן הצלחת, כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. איזה תלמיד טוב אתה. איך אתה לומד מצוין. אם לא יהיה לאדם הערכה עצמית, זו סכנה. הוא לא ישקע, הוא לא ישקיע, סליחה. הוא לא ישקיע, הוא לא ילמד, הוא לא יצמח, הוא לא יעשה כלום, כי אין לו שום הערכה מינימלית לעצמו. אומר אילאל, אם אתה משתמש בעני, לא להתרברב על אנשים, לא להתגאות על אנשים, אלא להעריך את ערך עצמך, זה רצון השם יתברך. אם אין אני לי, אם אין לך את העני הבסיסי, שתכיר בערך עצמך, מי לי? מי יהיה איתך? מי יהיה איתך? אבל וכשאני לעצמי, אם יש לך את האני שלך, עצמך, מה אני? מה חסר לך? אני, יש לך את האני שלך. אנחנו נמצאים בדור, שאם אדם לא מכיר את הנפש הרוחנית שלו, זו סכנה. ואני אגיד דוגמה, האדם רוצה לנסוע לטיול, לאיזה מקום? למזרח הרחוק, השם ישמור ויציל. אפילו סתם לארצות הברית, נקח מקרה יותר טוב, ארצות הברית. אחרי זה איזה מקום, פתאום כולם גואים שם, באיזה מקום של נופש והכל. אומר, מה עכשיו, אני אהיה שונה בנוף? מוריד את הכיפה שלו, שם אותה בכיס. טוב, הוא רעב, הולך לאותו מקום נופש, מה הוא רואה? צ'יפס, פיצות, כל מיני כאלה דברים. מה הכשרות? פתאום בלי כשרות, גואים, אופים את זה, אבל הוא רעב. הוא אומר, טוב, יאללה, עכשיו אני אהיה שונה מכולם, כל החברים שלי אוכלים. מה יגידו, שאני אחד שפרימיטיבי? אוכל. זה נובע בעיקר בגלל שהוא לא מעריך את היהודי שבו. אני אומר את זה בצער גדול, אבל זה האמת. האדם שלא נופל גם במקומות רחוקים, כי הוא מעריך את הערך שלו. יש לו ערך לעצמו. זה הבדל מאוד דק, אבל מאוד פשוט. מאוד פשוט. אם הגדולה שלך גורמת לך להתרברב על מישהו אחר, זה אסור בשום פנים ואופן. אבל אם הערך שלך גורם לך להתקרב לבורא עולם, ולדעת את החשיבות היהודית שבך, זה מבורך. כך צריך להיות. אני אסיים את זה. אבל הבנת את היסוד הגדול? אני רוצה להגיד לך, זה מציל הרבה מאוד נערים. וזה מאוד נוגע גם לאישה בתוך הבית, אגב. מאוד נוגע לאישה בתוך הבית. מאוד. אם אין לאישה הערכה מצד בעלה, בבית, היא מרגישה שלא שווה כלום. היא מרגישה שלא שווה כלום. אז לצערנו, הנפילות בחוץ הן מאוד קלות. כי אישה בנויה ממילים תומכות של בעלה, זהו, מזה היא בנויה. אם אין לה אישה את המילים של בעלה, היא נופלת. ואז הסכנה, לפתח חטאת רובץ. ומי שהבין אותי, הבין אותי. אישה קנויה! קונים! בעלה קונה אותה! מזמן החתונה הרעת מקודשת לי בטבעת זו. למה בטבעת זו? איך אמרה לי אשתי פעם אחת היקרה? אומרת המשנה בקידושין, אישה נקנית ב... שמעון, משנה ראשונה, מסעת קידושין, בית עמוד א', אישה נקנית ב... מול. בכמה כסף? בית שמאי אומרים ב... פרוטה. בית הלל אומרים פרוטה. עכשיו, כזה פרוטה, אחד בשמונה בישראל האיטלקי. אמרה לי, אשתי, מה זה פרוטה? תראה, מה זה? מלשון לפרט. אישה, מה צריכה? לפרט לבעלה. פרוטה מלשון פירוט. עשיתי ככה, הלכתי לכאן. עכשיו, הבעל לא רוצה לשמוע את זה. הבעל מגיע לבית. די, שבאתי להיות פשוט, די, אני באתי, אין לי יום עמוס, יום עייף, אין לי כוח, די, תני לי שקט, לשבת בשפה ולקרוא איזה משהו, די. אסור לך! סליחה, אסור לך! למה התחתנת אז? למה התחתנת? למה התחתנת? כל אדם בר דעת יודע לפני החתונה. אתה מתחתן, אתה אמור להיות כן, חצי פסיכולוג של אשתך. זה ידוע. זה ידוע! מלשון פרוטה, לפרט, היא צריכה לפרט.
היא צריכה פירוט. ככה היה לי, וככה יש לי, וככה היה לי, וככה תגיד לי. פרוטה מלשון פירוט. כן, אישה צריכה את זה, מה לעשות? אישה צריכה את זה, זה כלל. מלשון לפרט. כלל. אם אישה מכירה את הערך של עצמה, דעו לכם, הבית כל כולו מאושר, כולם מרוויחים. אבל אם אין מי שנותן לאישה להרגיש שהיא שווה, כלומר אין לה ערך, אין לה את האני, אין לה את המינימום שהאני לעצמי, כלום אין לה, גם את זה אין לה, סכנה, תופלת. לכן בדורנו זה צו השעה. צו השעה בדורנו. וכשהאני לעצמי, שהאני שלו, העצמי שלו מכיר את האני, הוא יודע, הוא יודע שיש לו חשיבות מסוימת, כלום לא חסר לו בעולם, הוא הצליח. זה נקרא, תגיד, זה נקרא בלשוננו ביטחון עצמי שילדים צריכים. יש לזה הרבה מאוד משפטים, אבל זה היסוד הגדול. אבל אם לא עכשיו, אם מתי? אם עכשיו לא, מתי תעשה? אחי ורעי היקרים, אם אדם יגיד, אם אדם יגיד, לא, אני אשתנה מחר. אני אעשה מחר, אני אדבר. דעו לכם, עשו, אם לא עכשיו, ומתי? מה זה אם לא עכשיו? מה זה המילה עכשיו? תקף ומיד, תשתנה עכשיו. יש מושג שנקרא בעולם, שיטת הדחיינות. מה זה דחיינות? טוב, אני אעשה את זה מחר. מגיע מחר, לא, מחרתיים. שבוע הבא אני אעשה את זה. למה זה? מאיפה זה נובע הדבר הזה? תראה, הוא הולך, עוזר לכולם. אבל אצלו בבית, התמונות שלו כבר במחסן 3 שנים מאז שהוא עבר דירה, עוד תלה אותם בקירות. והקרטונים עוד לא פורקו. אבל הוא, כולם עוזר, מסייע, פותר, הכל. אצלו בבית הקרטונים שנים מחכים שיפתח אותם. זה נקרא שיטת הדחיינות, כן? לדחות דברים. אומרת חם, אשתה, אם לא עכשיו, למתי? זה הצעת היצר לדחות. למה? למה זה הצעת היצר? כן, אתה דוחה, בסוף מגיע לך עומס בסוף, אתה אומר, מה זה, נכנס לך כאב ראש וצער ועוגמת נפש. אל תתחיל, זה הצעת היצר. אם לא עכשיו, למתי? תשתנה עכשיו! אל תגיד, לא, אני אשתנה עם אחותיים, אני אעשה תיקון עם עצמי עוד... לא! אם לא עכשיו, למתי? אתה תעשה את זה אם לא עכשיו. איך אתה יכול לחיות בשקר? אם אתה יודע שאתה טועה, תתקן את זה עכשיו! הרי אתה מודה שאתה חי בשקר, סליחה שאני אומר את זה. אתה מודה, לא? אתה מודה. אז תשתנה. תשתנה, נו, מה הבעיה? תשתנה! אם לא עכשיו, למתי? אדם רעב, צמא! לא, אני אוכל עוד שעתיים, עוד 3, דוחה. בסוף הבטן שלו, ידידי וראי, הרעב ישתלט עליו וישפיע עליו, תאכל מיד עכשיו. ולמה? כי זה צורך בסיסי. גם השינוי בתרבות, בהתנהגות, בדרך חיים, זה שינוי, זה צורך מעשי, צורך בסיסי. אם לא עכשיו, ומתי? איך אמרה, יצא בת קול מן השמי ואמרה לרבי אלעזר בן דורדיה, גמרא בעבודה זרה דף י"ז עמוד א', רבי אלעזר בן דורדיה, מה היא אמרה לו? יצא בת קול מן השמי ואמרה לרבי אלעזר, אמרה לרבי אלעזר בן דורדיה, מוזמן לחיי העולם הבא. בחר רבי יהודה, עבודה זרה דף י"ז עמוד א', בחר רבי יהודה הנשיא ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים. אבל יש קונה עולמו בשעה אחת. למה? מה היה רבי אלעזר בן דורדיה? מה היה? מה שהיה איתו, הסיפור מפורסם. אחר כך הוא ביקש, אמר, טוב, עצים, בבקשו עליי רחמים. מה אמרו לו העצים? עד שנבקש רחמים עליך, נבקש עלינו. הלך להרים וגבעות, בקשו עליי רחמים! מה אמרו לו? עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. שמש וירח, כוכבים גם, בקשו עליי רחמים! עד שנבקש עליך, נבקש, שמיים וארץ, תבקשו עליי רחמים. מה אמרו לו? עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. כולם דחו אותו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. הניח ראשו בין ברכה ודגעה בבכי, עד שפרחה נשמתו. יצאה בת קול ואמרה, לא אלעזר בן דורדיה, שעשה את כל העבירות שבעולם. והייתה אחת שהוא לא היה איתה.
הנה ראשו בן ברכה ובכה מרוב צער. בכה! אז אבא דקול ואמרה לו, לא אלעזר בן דורדיה, אלא רבי אלעזר בן דורדיה. אלה מוחלט, תוך שנייה, הוא קיבל תואר רבי עוד מהגמרא, עוד מבת קול, סליחה, בת קול, ועוד הוא מופיע בגמרא. יש קונה עולמו בשעה אחת. למה? כי אם אדם לא דוחה את הכפרה שלו, לא דוחה. תהיתי, תוך רגע הוא עושה תשובה אמיתית מהלב, הוא זוכה להגיע לדרגה של רבי, ממש כך. זה מה שהיה איתו. תראה, מחילה, רבי שמעון היקר, ידידי ואהובי, הוא לא ידע שהוא ימות. הוא גאה בבכי, מרוב צער שהיה לו. כאילו, רק המיטה חיפרה לו למעשה. ובורא העולם הוא זה שגם שהוא ימות עכשיו. טוב שהוא רצה, הוא לא קפץ מהגג והוא מת. הגיע הזמנו לפטר מן העולם. אז עכשיו שהוא נפטר בצורה של תשובה. אבל מה רואים מכאן? אם לא עכשיו, אימתי? תשתנה עכשיו! אם אתה מכיר שזו האמת, תקיים אותה עכשיו. לא, עוד, איך אמר לי? כן, אמרתי את זה פעם אחת. אמר לי, זה יהודי אחד שהיה בשיעור שלי. פעם עשיתי שיעור חד פעמי בהרצליה. איך הוא אמר לי? מה נראה פלבני, אתה כל כך צדקת מה שאמרת בשיעור, אבל אני לא הולך להשתנות. אמרתי לו, אם צדקתי, אז כנראה שזו אמת. אם זו אמת, אז תשתנה, מה? אם זה לא, ואם אתה לא רוצה להשתנות, מה אתה חי ב? בשקר. אמרתי, נכון, אני חי בשקר, אבל אין לי ברירה. אני אוהב את השקר הזה, מה אני יכול לעשות? אגב, זה היה המילים שלו, אדם מאוד חכם. אגב, אדם מאוד חכם. אדם מאוד חכם. אבל זה העולם היום. לא רוצים לעבוד קשה, תעזב אותי. אומרת לך, המשנה בדיוק להפך, אם לא עכשיו ומתי. תשתנה, אבל עכשיו. כי אם זו אמת, תעשה שינוי עכשיו. אם זה אמת, הדרך חיים הזו, תקבל אותה. אם לא אמת, אז לא. אתה יודע, כמה רבותינו צדקו, תורתנו הקדושה, ביחסים בין איש לבין אישה? כמה הם צדקו? כמה? מה אומר רב נחמיה בגמרא בנידה? לא בכדי, אני לא רוצה להיכנס לזה, כן? לא בכדי לאסור אישה לבעלה, אמרו חכמינו את דיני כתמים. מי שהבין, הבין. אלא בכדי לגרום לה שהם יאהבו אחד את השני כיום כניסתה לחופה. זו המטרה של רבותינו. וכל הדינים בין איש לבין אישה. וזה מה שמציל המון זוגות מגירושין. זה. המון. המון. אז אם זה אמת, תקיים, אה? תקיים. אם זה לא אמת, זה בסדר. וזה אמת, לא תקיים. לא ראינו דבר אחד שבאור העולם הוציא, וחס ושלום, נעשו דבריו פלסטר. לא אמיתיים, חס ושלום. תורת אמת הייתה בפיו. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. זה באופן ברור ומוחלט, הדבר הזה. אז אם לא עכשיו, ומתי? שנה עכשיו. אני רוצה לסיים ברשותכם. בהתחלה של המשנה הבאה. דבר שהוא מאוד חשוב גם לחג שבועות, הדבר הזה. שמאי אומר, אני רק קורא ונסביר את ההתחלה. עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה. היום מדברים לו זה להפך, לא? הוא אומר, אני. הוא עושה אותו, מגיע לשעת האמת. הייתי באיזה אזכרה בבקרה. בדיוק לפני 30 יום, חביב שלי, הייתי על האזכרה. אז מישהו שם הביא לי כמה אנשים שידברו איתי. לא משנה. ואני מיירתי להגיע לשיעור. אבל דיברתי איתם, אז אחד אומר לי, הרב, אני אעשה כך וכך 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 וכך. לאט כל החברים שלו. הרגשתי שהוא עושה את זה בכדי להרשים את כל החברים שלו. יום למחרת שאלתי מישהו, הוא עשה את זה? דברים שאומר שהוא יעשה לכמה אנשים. אמר לי, הרב, איזה עשה? אמרו לו, בוא תעשה את זה. אמר, לא, זה לא פשוט לי פתאום, זה לא קל לי יותר. אדם יודע לדבר. הוא ידבר איתך על מחר, אני ואני ואני. תעשה! חס ושלום, אני לא רוצה להכניס שמות של אף אחד. תעשה! תעשה! תדבר, אבל תעשה גם!
עדיף לא לדבר ולעשות, מאשר לדבר ולא לעשות. אני לא רוצה להגיד כלום, אבל אני אגיד לכם משפט אחד. אדם שמדבר בלי סוף, אני ואני על פי האמת, על פי רב, כל מה שהוא אומר זה לא נכון. תבדקו ותראו. אלה שלא מדברים, הם עושים. ואגב, הסברה היא מאוד פשוטה, כי מי שמדבר, אני אעשה ואני... אז בעצם, מה מחיה אותו בחיים? הדיבור. זה נותן לו את הכוח לחיות בחיים. אז הוא חייב לדבר. ואם הוא אדם שהוא עושה הרבה, מה מחיה אותו? העשייה. לכן הוא מדבר פחות. זה משהו מאוד פשוט. מאוד פשוט. רוב הדברנים הגדולים הם אנשים לא מוצלחים. הם לא מוצלחים. הם לא מוצלחים. אני עשיתי ויעשה ויקח ויקנה ויעשה, בלי זאת דיבורים. משכנע אותך מכאן ועד הודעה חדשה. רוב הדברנים אין בהם מעשים, תבדקו, תראו את זה לכולם, תבדקו את זה אחד לאחד. אם אתה עושה, העשייה מחיה אותך, מה אתה צריך לדבר? טוב. והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. זו עוד שאלה, מה זה המילה בסבר, כן? תגיד בפנים. נוצר ואני אתמקד במילים הראשונות של המשנה. עשה תורתך קבע, זהו פסיק. נשאלת כאן שאלה מאוד פשוטה. מה זה המילים עשה תורתך קבע? מה צריך שיהיה כתוב? למוד, תלמד תורתך בצורה קבועה. למוד תורתך קבע. תלמד בצורה קבועה, לא אביין? מה זה עשה תורתך קבע? עושים את התורה? כך שאלתי לפני, מסיעת שנה, לפני 8-10 שנים. שאלה פשוטה, עשה. תגיד, למות תורתך קבע. אדם, הנה, תקבע איתים לתורה, לא? מה המשפט המפורסם שאדם נשאל בשמיים? גמרא בשבת, למד ג' קבעת איתים לתורה? נסעת ונתת באמונה? ציפית לישועה? אשר כתוב, תקבע איתים לתורה. מה זה עשה תורתך? מה זה המילה עשה? איי, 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 איך אתה אומר היום בחוץ? עשיתי למען ביתי. מה זה עשיתי למען ביתי? עמדתי קשה, טרחתי, השקעתי, היזעתי, יגעתי בעשר אצבעותיי, כמה, אבל עשיתי למען ביתי. אומר לך שמאי, אתה רוצה שהתורה תשפיע עליך? ידידי, תעשה עסק מהתורה. עסק, עסק מהתורה. עשה תורתך קבע! תעשה עשייה מהתורה! סיימת מסכת? לא, תגיע לבית, תעשה סעודה מול כל הילדים שיראו את זה. תעשה עסק מזה, לא צוחק, תעשו עסק מזה. לא, שאבא קנה אוטו, מה קורה בתוך הבית? כולם מתרגשים, כולם שמחים, אבא קח אותי נסיעה באוטו, תגיד לי, שסיימת מסכת בשיעור, תכנס לבית גם, תגיד, קניתי אוטו לכבוד הסיום מסכת. הבן שלי הביא פתק טוב שבוע שעבר, מהרב שלו בתלמוד תורה, פתק, שהוא שלמד טוב השבוע. קניתי 10 ארטיקים ביום שישי. ארטיקים פשוטים, אבל לא משנה, 10 ארטיקים. הבאתי לו, הלכתי לאיזו משפחה אחת שהם קצת מסכנים, נכנסתי אליהם לבית ביום שישי. אמרתי, הבן שלי רוצה לחלק לכל הילדים שלכם ארטיק. אמרו לי, מה הקשר? אמרתי, הוא קיבל טוב, הוא שמח אותי, אני רוצה שעוד אנשים יסמכו איתי ביחד. זה נקרא לעשות עסק מדברים טובים. לא צוחק, תדעו לכם. כל החיים לא ישכחו את זה הילדים. לא, רק אבא קנה אוטו, הרוויח בפאי, עושה מזה עסק. למה מתורה אתה לא עושה עסק? למה? אני לא צוחק. נלך לבית, נקנה בשרים. תעשה סעודה משובחת. אבא, מה אתה עושה? לכבוד מה? סיימתי מסכת. אתה יודע מה אתה עושה לילדים שלך? לא משנה מה יהיה איתם בחיים, לא משנה מה הם יצאו, לא משנה כלום. אבל כל החיים יזכרו מה זה הערך של התורה, כל החיים. כל החיים יזכרו. לעניות דעתי הדלה, זה הכוונה של שמאי אומר, עשה תורתך קבע, תעשה עשייה מהתורה. עשייה תעשה. זה חסר בדור שלנו, חסר, חסר, לא צריך, חסר. חיברת ספר, חיברת משהו, כתבת, אמרת חידוש תורה. יש כאן יהודי אחד בשכונה,
אתם כולכם מכירים אותו, אגב, כולכם מכירים. הוא גר, אבל הוא גר ברחובות הרחוקים של השכונה. כולכם מכירים אותו, יהודי מקסים, מקסים. כל ליל שבת, עד 12:30 בלילה. הוא אדם שעובד כל השבוע, הוא מגיע מותש. יושב עם כל הילדים שלו על השולחן ואשתו, קוראים חידושי תורה בכל מיני ספרים. וסיפורים על הפרשת שבוע וחידושים, והבן קורא את זה, ואבא שואל אותו שאלה, והבת קוראה את זה. משפחה לא, משפחה מסורתית, דתייה רגילה. לא תגיד לי, זה עכשיו רבנים או אדמו"רים, רגילה. הוא אומר לי, הרב, אתה לא יודע, כל השבוע מחכים לליל שבת הזה. לא צוחק איתכם. והוא אדם, אגב, הוא אדם שעובד קשה, ואני בטוח שהוא מותש, מותש, מגיע רק לרדם. אומר לי, הרב, אני נרדם ככה, אבל אני מתעורר ואני נשאר לי מקבל כוח. ועוד פעם אני מתעורר, תראה משהו מתוק, אין כזה דבר. אומר, והם קוראים, והוא אומר לי, עד 12:30 בלילה. כמה שלושה, ארבעה ילדים, אבל... דעו לכם, זה דבר אדיר, עשה תורתך קבע, תעשה עשייה מהתורה. תעשה עשייה מהתורה! תעשה עשייה מהתורה, לא צוחק. תבוא לבית, תעשה עשייה מהתורה. אם אדם ירגיל את הילדים שלו, לא ככה, עכשיו פתאום יגידו לאבא, השתגעת. תעשה זה בחוכמה! תעשה זה בחוכמה, מה הבעיה? תעשה זה בחוכמה רבה, תהיה, תעשה זה בחוכמה. אבל זה אפשרי! זה אפשרי! תקנה פיצוחים מיוחדים לליל שבת. ילדים, קניתי לכם הפתעה. אתה מוציא פיקן מסוכר, לא יודע מה עוד יש, דברים כאלה מיוחדים. לכבוד מה? השבוע למדתי משנה מסכת אבות, וכל כך נהניתי, המשנה אומרת ככה וככה. למה אתה עושה לילדים? אז אולי יהיה איזה אחד שיעקם את הפה, אולי גם האישה קצת תעקם את הפה, אם יהיה אחד שלא אוהב דברי תורה בבית. בסדר, אל תתרגש, לא נלך בעולם, אל תתייחס, תמשיך הלאה. היא עושה דברים שאותך מרגיזים, ואתה שותק, היא גם, אתה, הכל בסדר, גם אתה תעשה פעם אחת, לא קרה כלום. מה אתה עושה? תורה. מה קרה? אני רוצה להתרגש מכל דבר. אם אתה לא פוגע בה בחזרה ולא רב איתה, בסדר, תעקם את הפה. אתה רוצה להיכנס ללחץ וכל דבר. אחרי דקה זה עובר, הכל בסדר. אבל עשה תורתך קבע! תעשה עשייה מהתורה! אבל קבע. מה זה קבע? אל תשתנה. פעם אתה עושה אירוע חגיגי, פעם סיימת שס שלם, אתה לא עושה שום אירוע. מה הילדים לימדים? אמא, אתה מוזר. אתה שמח או לא שמח בתורה? אז תעשה עוד סעודות, כל כמה חודשים שסיימת. מה זה פעם אחת עשית וזהו? אתה לא קבוע, זה מראה שזה לא אמין. כך חידשתי וסייעתא דשמיא. העשה שאתה עושה עשייה מהתורה, קבע. הביאור הפשוט מה זה, כמו שכולם מבינים, תקבע עתים לתורה. עשה תורתך קבע, לא יום תלמד, שבוע לא תלמד. אבל על פי הביאור שלנו יש כאן חידוש. אתה עושה עסק מהתורה, שזה יהיה קבוע. אתה תומך בתורה, לא פעם כן, פעם לא. אם זה אמיתי, תמיד תתמוך. תעשה עסק מהתורה קבוע. הרבנים היקרים, חג שבועות מתקרב, וחג מתן תורה. חג שעושים עסק מהתורה. שרים בלילה הרים, שמחים בחג הזה, והכל בגלל מה? קיבלנו תורה, נודע, אם קיבלת תורה, איך אמר לי מישהו הרב, אני אשמח שקיבלת תורה, היא מגבילה אותי, היה עדיף שאני לא אקבל תורה בכלל. מה אתה רוצה שאני אשמח בחג מתן תורה ובחג שמחת תורה? מה אני צריך לשמוח? זה אדם מסכן שהוא חי בשטחיות בעולם הזה. אבל אם הוא חי בצורה יסודית, הוא ידע שהתורה היא גורמת עושר לבן אדם, לא תגנוב, לא תרצח, לא תחמוד. ערכים, בלי זה מה קורה במדינה? איש את רעהו חיים בלה הוא בר מינן. כל אדם היה חייב שיהיה לו, איזה נקרא, כיפת ברזל על הבית שלו. כל אדם אחד היה יורה על השני, מה ההפקרות היה? תורה היא מעדנת אותנו, עושה חוקים, אולי זה מיינו. מי שאין לו תורה, צריך שיהיה לו כלא שיעצור אותו מלהרוג אנשים אחרים. מי שיש לו תורה, התורה עוצרת אותו מהכל. יראת שמיים. לכן, אתה רוצה לעשות עסק עם איזה מישהו? רק מי שיש לו? הכרת הטוב ויראת שמיים. דו לכם, רק שני אלו עושים את המסקים. תדעו כלל. הוא לא יגנוב אותך, לא ירמה אותך, לא ישקר אותך ולא יחתור תחתיך. זה כלל. שנזכה בעזרת השם. אמן. לעשות עסק אמיתי מהתורה. אמן. לשמוח. אמן. שנזכה לברכה גדולה. עושר וכבוד. אמן. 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 וכן יהיה רצון ונאמר. אמן. כן, כן, עשירי לקדיש. כן, השיעור יהיה בעזרת השם גם לעילוי נשמת. אסף בן דינור. אסף בן? דינור. הוא היה אדם שעבר לצערנו סבל בחיים שלו.
שייתן לבורא עולם מנוחה בגן עדן, אמן ואמן. אמן. זהו? כן, גם אוראל מאוד אהב את השיעור. אוראל תבורך, יש כמה אוראלים, כל האוראל, זה? שייתן לך בורא עולם בביתך שמחה ונחת, אוראל היקר. כן, רבי שמעון היקר, שאלה. פתח פיך ויאירו דבריך. אמרנו, תעשה שבי, אומר, תעשה תורתך, כן. כן.